בתלבושת את הכחולה, מותרת במשחק ותוקפת את השער שמימין. תומנשוב עם הכדור הזה לאגף השמאלי. שעבר שחקנה של מכבי תל אביב, ואגב הערב בהרכב של רמת השרון ארבעה שחקנים שבעבר שיחקו במכבי תל אביב. מדובר בברל, במנשו, בבי מוסה וגם ביוסי שיחקו. הדור הזה אצל קרלוס גרסיה, עמרי בן ארוש מקבל את זה. העבירה של לירן קצה, אבל טל בן חיים. רון זהבי מהר להכניס את הכדור הזה לעבר בן חיים, יופי של תרגיל, אבל יש שם סימון לנבדל. עוד שחקני רמת השרון נערכים לקראת הגבהה של זהבי. תראו מה זהבי עושה עם הכנסת הכדור לעברו של בן חיים. קודם כל נבדל מאוד מאוד גבולי, זה לסנטימטרים. בסופו של דבר לירן קצב צריך לשים לב לטל בן חיים, אסור להשאיר אותו חופשי כי הוא גם מהיר מאוד. הוא מגיע שם לקובי מוסה באגף הימני, מכניס את זה למרכז, יושי שחרון נבלם על ידי רדי, גרסיה עם ההרחקה, מיכה לא מצליח להשתלט. זהו מנחם סנה, מגן השמאלי, פעולה טובה, הוא מרוויח את כדור הקרן לרמת השרון. סנה פותח בעמדת המגן השמאלי, במקומו של אורי שטרית הפצוע. אבל כבר בדקות הראשונות אנחנו רואים איזה מגמה, לא יודע אם יימשך לאורך כל המשחק, שרמת השרון מנסה ללחוץ בחלק הקדמי של מכבי, לא לסוגה אחורה. שחקנים של רמת השרון שם בתוך הרחבה. הוא מגיע לגל בראל. ימינה לעברו של מוסה ויוצא, ועכשיו אנחנו רוצים לקבל את העדכונים משתי הקבוצות. נתחיל במכבי תל אביב, רענן ברנובסקי מלווה הערב את מכבי תל אביב. רענן, ערב טוב מאיר, אהלן, ערב טוב, ערב טוב מאיר, ערב טוב עודד. מכבי תל אביב כמובן עקבו היום אחרי הדולקת בעקבותיהם הפועל באר שבע, ראו את הניצחון שלהם בקריית שמונה, אבל לא ממש התרגשו מכך שהנקודות בעצם הושרו בטבלה. במכבי אומרים לי לפני המשחק, כל הכבוד להפועל באר שבע, אנחנו מתעסקים רק בעצמנו, ברור לנו שהקרב עם באר שבע יהיה צמוד והם קבוצה טובה שתיתן לנו פייט. שלך אולי קודם? הנה ההגבהה של מוסה, okay. והכדור הזה מגיע בצד השני לדור מיכה. אתה יכול להמשיך, רענן. בנוגע למשחק היום, פאולו סוזה מראה לשחקנים שלו את משחק הניצחון של רמת השרון בטדי ומזהיר אותם, בעיקר מהקישור המאוד מאוד תוקפני של רמת השרון. מכבי תל אביב מגיעה היום בלי ברק יצחקי, שגם מתאושש מפציעה וגם סוחף חמישה כרטיסים צהובים, וסוזה עורר בסך הכל שלושה שינויים בהרכב הערב. תודה לך רענן, עוד מעט נתעדכן ונעשה ברמת השרון. בינתיים כדור החוץ הזה של הקבוצה המקומית. אירן קצב יכניס את הכדור הזה. אלברמן עוצר את שבחון, הלחץ שם על פריצה, וברגר ממהר לשרוק, מעניק את הכדור הזה למכבי תל אביב. הוא אצל רדי, ייני, פותח על הקו הימני, הכדור אליו, סן איתו. כדור לאחור לרדי. שער ויתו. תראו את קני סייף, איך יוצא יפה קדימה, משאיר את הכדור הזה לטאקה. שוב הכדור הולך לסייף, נתקל בגרסיה. הכדור הזה של מכבי תל אביב, ועכשיו אנחנו שוב על הדשא,
עם נטע לוינסון שמלווה הערב את הקבוצה של חיים שבו. שבוע טוב נטע. שבוע טוב, ערב טוב מאיר ועודד. אז כן, ברמת השרון בעיקר רוצים לשים אחוריהם את פרשת האימורים ולהתרכז אך ורק במאבקי ההישרדות. חיים שבו המאמן מבקש מהשחקנים שלו לעלות עם אותה נחישות ולחימה כפי שעשו מול ביתר ירושלים. דיברתם על השינויים, על כך שקובי מוסה חוזר להרכב. ממנו מבקש המאמן לעזור כמובן בהתקפה, אבל בעיקר להגנה הצעירה והלא מנוסה של רמת השרון אל מול ההתקפה האיתנית של מכבי תל אביב. תודה נטע, הכדור הזה אצל טל בן חיי, מנסה לפלש שם דרך בתוך הרחבה, פריצה נבלם על ידי נצר. כדור של מוסה, קו שבחון למוסה, צירוף מוצלח בין השניים. טקה מסמן איכן הוא, רוצה את הכדור, אבל שבחון מתמהמה ובן ארוש מחזיר את הכדור הזה לחואן פבלו. כן, ולשבחון יש תפקיד מאוד חשוב במעבר הכדור לכיוון התקפה. כמה שיותר מהר הוא ישחרר אותו כשתהיה תנועה, ככה רמת השרון תוכל להגיע ליותר מצבים. בן ארוש יוצא קדימה מול מוסה, נסה להכניס את הכדור לתוך הרחבה. נצר שם את הרגל והוא קצב עם ההרחקה הזו. רייכרד, יש עבירה של אלברמן. בראל עם הכדור הארוך לעבר טקה, מוריד את זה לשבחון. עכשיו הכדור אצל מוסה, קצב טל בן חיים לפריצה, מוריד את זה יפה לזהבי, קצב במרדף אחרי זהבי. אין שם שריקה לעבירה, היה שם של לירן קצב על זהבי. אני יכול להבין את הטענות של זהבי כלפי השופט ברגר. מה אתה אומר אותי? אני אומר שאם זה לא פאול, אז מה כן פאול? כדור אצל בן ארוש, בינתיים הניסיונות של מכבי תל אביב מן האגף השמאלי של בן חיים. רייכרד זוכה בכדור הזה אבל מאבד אותו לרדי. עכשיו ערן זהבי יכול להכניס את זה לפריצה, אי הבנה בין השניים והכדור בחוץ. הבנה מצוינת יש לשוער של רמת השרון איתמר ניצן. הכניסה הזו של קצב על זהבי, זה אפילו לא הליכה על הכדור, זה הליכה על הגוף. הנה קצב עם הנגיחה הזו, זה מגיע לאלברמן. כדור אצל שירן ייני, משאיר את זה לטיבי. טיבי עם כדור ארוך, נצר מרחיק. עכשיו דור מיכה, ייני פותח לו על הקו. שוב הכדור אצל מיכה. עכשיו זהבי צפוף שם באמצע, מיכה לא מצליח להכניס את הכדור הזה לפריצה. ההחקה של סן, המגן השמאלי מנחם סן, סך הכל משחק רביעי שלו העונה בשורות רמת השרון, כאמור פותח במקומו של אורי שטרית שנפצע במשחק בטדי מול ביתר ביום ראשון. רייכרד זוכה בכדור הזה, מחפש שם את סייף באגף השמאלי, ייני מקדים אותו והכדור אצל חואן פבלו. זה יציע מחוץ למגרש, זה על גג המאפייה כאן, הסמוכה לאצטדיון. יש להם 10 דקות הפסקת אוכל, אז הם באים לראות.
מנסה להגיע לכדור הזה. נצר איתו, אבל הוא לא מצליח למנוע את הקרן. אלון נצר סך הכל הופעה שנייה, עונה בשורות רמת השרון. דרמה גדולה בבלומפילד, דקה שלישית של תוספת הזמן, הפועל חיפה מאזנת מול בני יהודה, תיקו 2, ברמת השרון בוודאי ישמחו לשמוע. זה אבי! עוד קרן. שמחון הוא האיש שגלה שם מול זה אבי, לא פגע בו. שוב זהו זה אבי. שם דחיפות בין רייכרט לרדי, גם קרלוס גרסיה בתוך הרחבה, גם בן ארוש, גם פריצה, גם בן חיים, כל שחקני רמת השרון ירדו למטה. והנה מגיע הכדור הזה של זהבי, ואיתמר ניצן מצליח להוציא את הכדור הזה לקרן. תגובה מצוינת של ניצן. כן, והכל מתחיל מתנועה טובה של גרסיה לפינה הקרובה. אמנם הכדור לא מצליח לעבור את השחקן הראשון, אבל הוא נמצא שם בשביל להמשיך את הכדור לפינה הרחוקה. שוב זהבי עם כדור קרן, פעם נוספת מצד ימין. כן, אבל מה שמפתיע זה שזה הכל בעמידה. הנה הכדור של זהבי, גרסיה עם העקב, זה מחוץ. סיום בבלומפילד, תיקו 2 בין בני יהודה והפועל חיפה. מהרן נעלה עם צמד השערים בזכות הפועל חיפה. זה אומר שבני יהודה במקום האחרון עם 10 נקודות, מרחק 6 נקודות מרמת השרון שמעל הקו האדום. הפועל חיפה מעלה את מאזנה ל-26 נקודות, בדיוק כמו לאשדוד, שגם ל-26 נקודות אחרי הטייקו 0 מול סכנין. נגיחה של טיבי, כדור אצל פריצה, השאיר מאחור את נצר, נצר נשאר שם פגוע על הדשא. לא, הפגיעה היא בכתף, כתף יד שמאל, נפילה לא טובה, מקווה שהוא יוכל להמשיך לשחק. במעקב אחרי סייף שהפקיע את השער בטדי ביום ראשון, ואחרי רדה פריצה. פריצה כבר עם 7 שערי ליגה, עונה לכן סייף יש 4. שני בלמים איבדה כבר רמת השרון, שני החשודים בפרשת האימורים, מאיר גבאי ועשהאל בן שבת. עכשיו אנחנו רואים שם את אלון נצר הפגוע על הספסל של רמת השרון, אבי סטרול, מי ששיחק בעבר במכבי תל אביב. אתם מוזמנים כמדי שבת להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת, לבחור את המצטיין במשחק, ואחד מכם יזכה בנופש כאן בארץ. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. עושה רושם שאלון יצר לא יוכל להמשיך. תשמע, אני יכול להגיד לך מניסיון של כתף, לא קל, הפציעות האלה הן פציעות מאוד לא קלות. עוד מזרחי כאן ביציע. בינתיים המשחק
המשחק מתחדש כאשר רמת השרון בעשרה שחקנים. אנצ'רוב יורד עכשיו לעמדת הבלם לצידו של ברל. כדור אצל אלברמן, ייני חופשי מנסה להכניס את הכדור לתוך הרחבה. ההרחקה של ברל, אלברמן, עכשיו הכדור אצל רדי, ייני מול סאן, משאיר את הכדור הזה למיכה. הניסיון של רדי, יש שם טענות לנגיעת יד, אבל בגר קרוב מאוד ולא שורק. עוד מעט אנחנו נבדוק בהילוך החוזר. רדי שם חופשי לגמרי, והכדור פוגע בעכוז של רייפה. ממש ממש, שום יד לא היה, התקפה יפה הייתה. כן, אז אבי סטרול להיכנס לעמדה של אלון עצר שנפצע. בעיקר הניסיון, לא בטוח שהוא נמצא בקושי כל כך טוב, כי הוא לא משחק הרבה, אבל סטרול חזר מפציעה גם, צריך לציין. מנוסה מאוד. גם הוא בעבר סכנה של מכבי תל אביב. נראה בעיקר איך הוא יתמודד עם המהירות של שחקני מכבי תל אביב, לא עם המהירות של פריצה, יותר משחק הראש של פריצה, אבל עם החבר'ה שיבואו מהקו האחורי. רדי ניסה להכניס את הכדור הזה. אלברמן שלו בחוץ. יש לי הרגשה שיש פה גם בעיה בתאורה, ראינו את זה היום בקריית שמונה, וגם כאן נראה לי שאחד העמודים קצת... כן, כמה נורות נראה לי כאן קבוע בעמוד התאורה שמוצב משמאל לעמדת השידור שלנו. זו עבירה של קץ, אבל בן חיים וסוזה כועס על השופטים עכשיו. רענה, מה קורה שם? פאולו סוזה מאוד מאוד כועס אחרי המהלך האחרון. הוא טוען שזאת לא הפעם הראשונה שטל בן חיים סופג פגיעה לרגליו. הוא מבקש כרטיס צהוב במקרה הזה, והוא פשוט משתולל כאן מכעס על כך שהשופט לא הוציא כרטיס צהוב לשחקן של רמת השרון. הכדור הזה אצל ייני, בן חיים מסמן חופשי בצד שמאל, והכדור של ייני הישר לניצן. לבן הראש מסתדר עם מוסה, בן חיים מול קצב, עבר זהבי, ברל על זהבי, פריצה כבר בתוך הרחבה, גם מיכה נכנס, אנשרוב עם הנגיחה לשבחון. רייכרט עכשיו סייף, מחפש את האיש הפנוי. הנה מגיע המגן השמאלי מנחם סן עם הניסיון הזה, הוגע בייני, קרן לרמת השרון. יציאה יפה של רמת השרון להתקפה הזו. כן, יציאה יפה, יציאה מתוכננת, סייף לא נשאר מאחור, מזהה את השטח הפנוי, יוצא כדור, קדימה סן, מקבל את הכדור מסייף, ולא הסתיים בביתה לשער, אבל רמת השרון צריכה, אם היא רוצה לכבוש הרים, לשלוח עוד יותר שחקנים קדימה, לא להתרכז בעמדות הגנה בלבד. אנשרוב עם כדור הקרן הזה, שבחון לא מגיע. כן,
דווקא מתוך הרבוביה סייף מקבל את הכדור, אולי הוא קצת הופתע מעצם העובדה שהכדור הגיע, בשביל זה הנגיחה לא הייתה מתוכנת, אבל שחקנים צריכים לחכות לכדורים האלה. זהבי מקבל את זה, הכדור אצל בן חיים, רול קצר, פריצה ברחבה, גם זהבי, גם מיכה, ובצד השני סן לפני רדי. של טיבי גורטו שמגיע לבן חיים, אבל בן חיים בן נבדל. בינתיים נטע שוב מדברים ברמת השרון, אולי על אנשי עסקים שמעוניינים לקנות את הקבוצה. כן, נכון, פה באצטדיון נמצאים לצידו של ראש העירייה רמת השרון איציק רוכברגר, נמצאים אנשי עסקים רוני מנה ויוני קורן, שבעברו גם שימש כראש המטה של אהוד ברק שהיה שר ביטחון. מתקיים מסע ומתן על רכישת הקבוצה, הם באו ככה לראות היום על מה מדובר. עדכון נוסף זה לגבי הרכש, דיברתי קודם על התקפה הדלה של רמת השרון שהפקיעה רק 13 שערים, אז השבוע הצטרף אליהם יוסף אבולאבן, חלוצה של הפועל באר שבע, שכבר נמצא בסגל ומחכה להזדמנות שלו. בנוסף הגיעו שני חלוצים מניגרים בני 20, תאומים זהים, אני ראיתי אותם קודם, הם נראים בדיוק אותו דבר, ובהחלט הם מעניין לראות מה יקרה אם שניהם יצטרפו לקבוצה. עוד מצטרף חדש לקבוצה זה מוחמד אסברגה, שפתח את העונה הזו בבני לוד, גם הוא כמו אבולאבן יושב הערב על הספסל של רמת השרון. צמד התאומים הניגרים, כבר הרבה זמן הם לא שיחקו תאומים בליגת העל, אה? ואז עודד וגדי. לא, גם במכבי תל אביב, שמונו, היו. כדור לייני, מנסה להכניס לפריצה. דווקא מייני אתה מצפה שהמסירה האחרונה שלו תהיה הרבה יותר טובה, הוא דווקא מכבי תוקפת מצד ימין, הוא מקבל את הכדור, אין עליו לחץ, הוא יכול להרים את הראש, הוא גם יכול להתקדם עוד קצת, אני לא יודע למה הוא ממהר יותר מדי. שם עבירה של טאקה על ייני. עשרים ושתיים דקות כאן ברמת השרון, עדיין 0-0, רמת השרון מול מכבי תל אביב. אלברמן, טיבי, שוב מסירה לא מדויקת, כדור נעצר אצל סטרול. קרלוס גרסיה מעל טאקה, אלברמן עבר זהבי, אבל מתערב שם גל בראל, רובי מוסה, קרלוס גרסיה לפני טאקה, טל בן חיים, עכשיו ערן זהבי, גם הוא לא מדייק, מנשרוב, בורח יפה מרדי, והכדור לעבר מוסה, כדור טוב, בן ארוש מוציא. חופשי לגמרי, הגזמת. כן, מסכים איתך, גם הגזים, גם יכול היה לו שטח להתקדם. לאציו מול יובה הערב 20-10 בספורט 2. דקה 25 כאן ברמת השרון, עדיין בלא שערים. Thank you.
טיבי פותח ימינה לייני, עכשיו הכדור אצל מיכה, שלושה צהובים, רדי! איזה גול! איזה גול! רדי קובע כאן 1-0 למכבי תל אביב, מגיע בצורה מצוינת לכדור הזה, להתאמר ניצן אין שום סיכוי לעצור את הכדור האדיר שיצא מרדי, ואוהדי מכבי תל אביב חוגגים כאן ביציע. מיכה מאתר את רדי, ורדי מוצא את הרשת. זה גול שכמו שכתוב בספר, ככה פורצים הגנה סגורה, כשמיכה מקבל את הכדור דרך הצד, ורדי בא והוא יצטרף מאחור, ודיברנו שהוא היום משחק כמו באלברמן, כי הם באים מאחור והם יודעים להם על השאר, והם יודעים לכבוש שערים, וכשבחלק הקדמי נמצאים טל בן חיים, פריצה וזבי, ומושכים איתם את כל ההגנה לכיוון השאר, מי שהכי מסוכן זה אלה שבאים מאחור. רדי מודה לדור מיכה על הבישול הזה. רדי כובש כאן בדקה ה-25 את שער היתרון של מכבי תל אביב, השני שלו העונה בליגה. קרלוס גרסיה, עכשיו הכדור אצל ייני, בן חיים לא יגיע לכדור הזה. עכשיו אצל זהבי, בן חיים עם קצב, קצב מוציא לכהן, גם נפגע במפגש הזה עם בן חיים. זהבי עם כדור הקרן. הניחה של טאקה, ריצה נודף, כדור אצל בן חיים, אלברמן, עוד קרן. ה-30 כאן ברמת השרון, 1-0 למכבי תל אביב. והשער של רדי לפני 5 דקות. כדור אצל מיכה.
נדמה לי שדבר אחד אפשר לומר לזכותה של רמת השרון עד עכשיו עודד, רואים קבוצה שבאה לשחק כדורגל, לא מסתגרת, יוזמת, מנסה לתקוף. כן. בהחלט מחמרות לרמת השרון. כן, הבעיה שלה שהיא צריכה לצאת יותר מסודר, להניע את הכדור ולצאת עם שחקנים שמצטרפים, ולא דרך כדורים ארוכים לטקה, כי הרבה פעמים הכדורים האלה חוזרים והופכים להיות התקפה מתפרצת או התקפה טובה של מכבי תל אביב. ושוב הכדור של הצהובי. של קרלוס גרסיה. אלברמן. בן ארוש. רייכרד איתו. כאמור רוב מוחלט לאוהדי מכבי תל אביב, אנחנו יכולים לאתר שם גם את העיתונאי דן מרגלית. מעניין מה הוא חושב אחרי שהוא חוזר ממשחק למגרש כזה. אותו אוהד מכבי מענה אותו רק עם הקבוצה שלו מנצחת. בן ארוש מכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה. שוב סוזה ממשיך לבוא בטענות לשופטים. נטע, מה קורה ברמת השרון? כן, אז חיים שבו, כמו שאמרתם קודם, הוא לא רוצה לוותר עדיין על המשחק הזה. כל הזמן דוחף בשחקנים שלו לרוץ קדימה, ללחוץ את מכבי תל אביב ולנסות כן להשיג את שער השוויון כבר במחצית הזאת. עדות לכך אולי זה הבאת כדורים. חיים שבו ככה כל כך ממהר לחזור למשחק, שהוא בעצמו כבר בא פה לחלץ את הכדורים לילדים ולהחזיר אותם למשחק. בינתיים יואב זיו קם מהספסל של מכבי תל אביב כדי לעשות את החימום. במקרה בן ארוש לא יוכל להמשיך. שלישי, אתם מוזמנים לדרבי של ליברפול. בינתיים מכבי תל אביב בעשרה שחקנים. כדור אצל ייני. מיכה לא מצליח להחזיר לייני. עם הכדור הזה לעבר טקה. הכדור הזה לעבר זהבי. סטרול מגיע לפני דור מיכה. בן ארוש לא יכול להמשיך. זה הסימון לעבר סוזה של הצוות המטפל בו. יואב זיו ייכנס עוד מעט. מיכה עם ההגבהה. הגיחה של בראל, זה מגיע לרדי. חבייני קבל בחזרה ממיכה. שוב הכדור אצל מיכה. שמדדה אליה הספסל.
כאמור, עוד מעט יואב זיו ייכנס. רענן. כן, פאולו סוזה שאל את יואב זיו האם הוא מוכן, למרות שהוא התחמם רק דקות מעטות. זיו אומר לו, בטח, אני יכול להיכנס. אתם רואים עכשיו את עומרי בן ארוש יורד אל הספסל, מדדה, ספג מכה חזקה מאוד באזור הקרסול ולא יכול להמשיך. בינתיים מהרן רדי התבקש לשחק בעמדת המגן השמאלי, וגם רדי בעצמו ספג מכה באזור הצלעות, גם הוא התלונן על כאבים ויבדק במחצית. וסוזה עדיין כועס מאוד על השיפוט שלא מוציא כרטיסים צהובים לשחקני רמת שרון. וזהו טקה עם הכדור. נעצר על ידי טיבי. אלבר מענה לשבחון. עוד כדור של רמת השרון. סן שולח את הכדור הזה לתוך הרחבה, הנגיחה של ייני. סייף. נעצר על ידי ייני. הכדור אצל זהבי. פריצה. לא מצליח לעבור את קצר. וזהו רייכרד. חוץ יש של רמת השרון, אחרי ההתערבות של בן חיים. ועכשיו יואב זיו ייכנס במקומו של בן ארוש בעמדת המגן השמאלי. כן, השאלה איך יש שיתוף פעולה שלו ושל טל בן חיים. יואב יעלה, יעזור, טל בן חיים ייכנס לאמצע ויפתחנו את הקו שהוא יוכל להצטרף יותר להתקפה, כמו שבתות השני אנחנו רואים את זה עם ייני עם דור מיכה. זהבי, חכה של סטרול, לא מגיע לטיבי. קרלוס גרסיה. עכשיו הכדור אצל טיבי. רדי מסיט את הכדור הזה לאלברמן. מיכה מקבל את זה, בן חיים חופשי בצד השני, מיכה רואה אותו. הכדור מגיע לבן חיים. מולו קובי מוסה. הכדור יוצא לזיו. עכשיו טיבי, כל השחקנים בחלק המגרש של רמת השרון כרגע. רדי מאבד את הכדור לשבחון. כדור אצל טאקה מול טיבי. סייף. יש שם עבירה של קרלוס גרסיה, וגרסיה רואה את הצהוב. המוצב הראשון הערב דווקא שחקנה של מכבי תל אביב. כן, בניסיון מעניין של סייף שמקבל כדור עומק משבחון, וזה מה ששבחון צריך לעשות, לשחק קדימה, לנסות ליצור מצבים מהירים ליד השאר של מכבי תל אביב, להפתיע אותם. סוזה מקבל את הכרטיס, קרלוס גרסיה מקבל את הכרטיס הצהוב המוצדק. השרוב לתוך הרחבה, בן חיים מוציא לקרן. מסובב לידיים של פואן פבלו. העבירה של רדי על סן, וגם רדי יראה עכשיו את הצהוב. מאיר, אנחנו נראה בריבלי, זה עבירה קשה נכון, אבל תסתכל, רדי לא רואה אותו את סן. כשהוא הולך לכדור, הוא לא רואה את סן. יש כאן משחק מסוכן מצידו של רדי. זה נכון, זה משחק מסוכן, אבל אתה יודע, אפשר היה להעביר אותו בלי הכרטיס הצהוב לפי דעתי.
מוצב שני של מכבי תל אביב. יכול להיות ששם ביציע גם ג'ורדי קרויף מתלונן על השיקות של ברגר, כמו שעושה סוזה מהקווים. חמש דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן. 1-0 מכבי תל אביב מהשער של רדי בדקה 25. אלברמן. הוא פוגע בברגר. עוד סיבה לסוזה לראות. תקשיב, הכדור פוגע בברגר בגלל מסירה של פריצה. פריצה יכול גם לא להעביר את הכדור שיפגע בברגר. אבל כנראה שהיום הכל הולך להם נגד השופט. אבי סטרול משאיר את זה לרייכרד. כאן שרוב, בא חזרה לרייכרד. לא, זה מגיע לזה אבי. רדי, לעבר מיכה, מול סן, פריצה ברחבה. ומיכה משתחרר. ו... איזה פספוס של פריצה. אני רציתי כבר להגיד 2-0, לא להאמין. איזה פעולת הכנה, שימו לב. מה עושה שם באגף פעם נוספת? מיכה שמכניס את הכדור הזה ופריצה. היה צריך לשים את זה בפנים. אני חושב שמתוך 10 פעמים, 9 פעמים מכניסים את הכדור, סוזה תופס את הראש, כי אני חושב שממצב כזה הרבה יותר קשה להחמיץ מאשר להפקיע שער. כל האיומים הרציניים של מכבי תל אביב מגיעים מהאגף הימני של המידור מיכה, הוא שסידר את השער לרדי. למנחם סן שם יש בעיות רציניות עם מיכה עד עכשיו. זהבי. תקע במאבק הזה עם מיכה. תקע זוכה. סייף. אנשאוב. כדור אצל שבחון ועכשיו אצל מוסה. מוסה מול זיו, סייף ברחבה, גם שבחון, גם טקה, ההרחקה של גרסיה. רייכרד משתחרר יפה, עוד ניסיון אחד של רייכרד. מנשרוב לטקה. מנשרוב, סייף! לא מצליח לשחרר את הכדור הזה, זהבי. מיכה למרכז, קצב לפני זהבי. אצל טיבי. השרוב לטקה. יוסי שבחון. רייכרד משחק עם הרבה מאוד ביטחון, הצעיר הזה בין ה-21. כן, הוא קצת לצאת יותר קדימה, לעזור במשחק ההתקפה. נשאר הרבה פעמים מאחור, אולי זו הוראה של המאמן. ועכשיו הוא שולח את הכדור לעבר טקה. ושוב הכדור אצל רייכרד. נעתל בזה אבי. לוקח את הביתה. כדור פוגע שם ברדי נדמה לי. יש טענות של אנשי רמת השרון לקרן שהם לא מקבלים. טענות מוצדקות.
וכל פעם שהוא מצטרף מאחור ומהם על השאר, כאן קרן ברורה, רדי מוציא את הכדור, הכדור פוגע בו וסוטה מהמסגרת. שופטים לא ראו. דקות תוספת למחצית הראשונה כאן, ועכשיו אחרי העבירה הזו קצב רואה את הצהוב. האמת היא שקצב ראה לאור כל המשחק שקשה לו עם בן חיים, אבל כשבן חיים עושה את הסיבוב והוא נמצא כל כך רחוק מהשאר, אז בשביל מה לבעוט לו ברגל? תן לו להסתובב, הוא לא מסוכן בכלל. צהוב מיותר שיכול להקשות על זה על המאמן שלו בהמשך. זה אבא קצב עם המשקפיים, יהודה קצב. בעבר שיחק במכבי תל אביב. הלב במכבי, כן. ערן זהבי עם הכדור החופשי הזה. מי מגיע לכדור של זהבי? עכשיו סן לפני אלברמן, סטרול מקדים את מיכה, ייני מעלה את הכדור, אין שם אף אחד, והכדור יהיה של רמת השרון. נגיעת יד של פריצה, כדור חוץ של מכבי תל אביב. כדור של זיו לעבר פריצה. כדור הקרן הזה ינעל כאן את המחצית הראשונה. ברק יצחקי היום מחוץ לסגל עקב צבירת כרטיסים צהובים. זהבי מסובב את הכדור הזה ובידיים של ניצן ומהר לשחרר קדימה. סייף ניסה לברוח מזיו וטיבי וזוכה בכדור קרן. אנחנו כבר מעבר לשלוש הדקות של תוספת הזמן. סייף מסובב את כדור הקרן, פרן פבלו ביציאה טובה, הרחקה של מיכה. תחילת המחצית הראשונה כאן ברמת השרון, מכבי תל אביב ביתרון 1-0 משערו של רדי בדקה 25. והכל כאן ערוך ומוכן לפתיחת המחצית השנייה, כאשר סוזה יגיע עכשיו לספסל. מכבי תל אביב בצהוב תפתח את המחצית הזו ותתקוף את השני. ה-11 בכל קבוצה שסיימו את המחצית הראשונה פותחים גם את המחצית השנייה. חילוף אחד היה בשתי הקבוצות במהלך המחצית הראשונה, כאשר אבי סטרול נכנס במקומו של אלון נצר כבר בדקה ה-16. זה קרה ברמת השרון, ובמכבי תל אביב בדקה ה-37 יואב זיו נכנס במקומו של בן ארוש. כדור אצל קרלוס גרסיה, עכשיו זיו,
קצב אבל בן חיים, קצב וצריך להיזהר עכשיו במפגשים שלו עם בן חיים, יש לו כרטיס צהוב. בינתיים העבירה כאן על יואב זיו. כן, ויואב זיו חייב לשתף פעולה טובה עם טל בן חיים. מכבי צריכה גם לעבוד על צד שמאל, בן חיים צריך להיכנס לאמצע לפתוח לו את הקו, זיו צריך לבוא מאחור, לקבל, כי אלה שיבואו מאחור הם אלה החופשיים. כדור אצל אלברמן, שוב זה הולך שמאלה לבן חיים מול קצב, מוסה יורד לעזור ורייכרט זוכה בכדור הזה. סביר להניח שרייכרט לא יהיה כאן ברמת השרון בעונה הבאה. כן, שחקן מאוד מאוד מוכשר, אנחנו רואים עם ראיית משחק, שחקן חזק עם עצמה, שליטה טובה בכדור, אני גם מאמין שזה שזמן עד שיגיע לקבוצה גדולה. אבי סטרול. סייף מחזיר את השליטה לצהובים, רדי, לעבר בן חיים, מול קצב, מול רייכרט, מנסה להכניס את זה לפריצה, יש עבירה של פריצה על ברל. נטה, מה קורה? אז ככה, קודם כל עדכון לגבי אלון נצר שיותר מוקדם נפצע וסיים את המשחק, הוא פונה לבית חולים וצפוי להיעדר לא פחות משישה שבועות. עדכון נוסף הוא לגבי בלם רמת השרון אסאל בן שבת, שהיה מעורב לכאורה כאמור בפרשת ההימורים. הוא חתם בפטרנקיקוס היוונית עד לתום העונה, קיבל את השחרור מרמת השרון, ובן שבת יוותר על חוב של משכורת ועל נקודות שחייבים לו, כך מאשרים לי מוקדם יותר ברמת השרון. בן שבת, אחד משני החשודים בפרשת האימורים, אז על פי מה שמספרת לנו נטע, העונה הזו הוא יסיים ביוון. כדור אצל קרלוס גרסיה, עכשיו סטרול. יוסי שבחון, עם הכדור הזה סייף, מנסה להגיע. אבל נעצר על ידי טיבי. כדור אצל זי. עכשיו הכדור אצל קרלוס גרסיה. ייני. עכשיו ברל, סייף מקבל את הכדור הזה, עובר את טיבי, אבל זה בידיים של חואן פבלו. כן, אז מתחילת המחצית אנחנו רואים את סייף בעמדת החלוץ המרכזית, תקע עבר שמאלה. יכול להיות שחיים שבו בונה על זה שסייף יקבל את הכדור, ובניסיון של אחד על אחד, אולי אחד על שניים, לנסות לעבור את טיבי ואת... את, גרסיה, זה יהיה קשה, זה לא יקל כמו שהיה לו בשבוע שעבר מול ביתר ירושלים. כן, סייף ניסה את מזלו במינכן 1860 בגרמניה, כאן בארץ, בסכנין, בהפועל חיפה, בקריית שמונה. בן חיים למרכז, מיכה! כל כך קרוב לשני של מכבי תל אביב. כן, וצריך לראות מי הציל את השער, או שחקן של רמת השרון, או פריצה שעמד בינו לבין השער. יואב זיו עם עוד כדור ארוך, אבל עכשיו פריצה שם בנבדל, ועכשיו תקבל עודד את התשובה לשאלה שלך. הנה מגיע ההילוך החוזר, אשר הכדור הזה של בן חיים מגיע למיכה, הוא פוגע בסן. כן, זה כדור שאם לא פוגע בסן הוא נכנס, אבל זו התקפה מצוינת של מכבי תל אביב ששוברת קו הגנה צפוף דרך הצדדים. זה פעם ראשונה שבן חיים מקבל את הכדור ובנגיעה אחת מכניס אותו למשחק, שמחכים שם שלושה ארבעה שחקנים שעושים תנועה ומקבלים את הכדור, מיכה קיבל את הכדור חופשי לחלוטין. קרלוס גרסיה לאחור. פבלו משחרר כדור ארוך עד הראש של סן. אלברמן מוציא.
החוצה. איזה כדור נהדר לזהבי! איתמר ניצן משתמש בידו מחוץ לרחבה, נדמה לי. צריך לראות את זה, אני לא בטוח, יכול להיות לסיים הרגליים. בוא ונבדוק מה קרה שם. הנה, אנחנו רואים את זהבי מקבל את הכדור, יציאה של ניצן, לא, עם הרגליים, עם הרגליים. עם הרגליים. יציאה גדולה של ניצן, שאם זהבי היה רואה אותו מספיק, שהוא היה מקפיץ את הכדור מעליו, ושרדי היה יכול לרוץ איתו עד לתוך השער. אבל מחמאות לאיתמר ניצן, עם יציאה מצוינת מול זהבי, שבחון עם הכדור הזה, אבל זה לא מגיע לסייף, יעילי היה שם. דקות ראשונות של המחצית השנייה כאן, עם קצב טוב, אשר הכדור אצל קרלוס גרסיה. אלברמן, יש עבירה של סטרול שתופס את פריצה, יש גם שריקה, וזה צהוב לסטרול. המענה שהצהוב לסטרול על הדיבורים ולא על התפיסה בחוצה, כי גם על התפיסה בחוצה מגיע לו צהוב. מוחמד אסברגה הגיע מבני לוד, עוד מעט ייכנס לרמת השרון. ערן זהבי עם הכדור החופשי הזה, פריצה למעלה, וגם קרלוס גרסיה וגם בן חיים בתוך הרחבה, והנה פריצה, והנה השני! 2-0, מכבי תל אביב, זהו קרלוס גרסיה עם הנגיעה האחרונה, מכבי תל אביב עם השער השני, ועכשיו פאולו סוזה יכול להיות הרבה יותר רגוע על הקווים, ג'ודי קרויף עם החיוך הרחב שם ביציע. מכבי תל אביב לא מחכה הרבה זמן במחצית השנייה, כאשר זהבי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ותראו את ההכנה הזו של פריצה לקרלוס גרסיה. 2-0 למכבי תל אביב. כן, שער יפה של מצב נייח. אנחנו רואים תנועה של שחקנים בחלק הקדמי, תנועה שעובדים עליה כנראה באימונים. פריצה שאמור להיות במרכז בא מצד ימין, גרסיה הוא זה שמקבל את הכדור, ההפך בתפקידים, במקום שפריצה יהיה שם. אבל שוב אני שואל, איפה השחקנים של רמת השרון? כשיש מצב נייח בדרך כלל הולכים אחד מול אחד, אחד עם אחד, אחד מפריע, לא ראינו את זה בשער הזה. קרלוס גרסיה עם הראשון שלו, העונה במדעי מכבי תל אביב, אתם יכולים להבין את הצהלה הגדולה שלו, הוא קובע כאן בדקה 53, 2-0, ועכשיו החילוף ברמת השרון. יוסי שבחון הוא שיוצא, מוחמד אסברגה נכנס במקומו. שבחון לא היה לו משחק טוב היום, כאחד שצריך לנהל את המשחק מתחת לחלוצים, להעביר את הכדור מהר, להתקדם, הוא לא עשה את זה טוב. רמת השרון כמעט ולא הגיע לשער. אני חושב שחיים שבו עכשיו קצת מהמר, הוא מכניס עוד שחקן לחלק ההתקפי, כשזה 2-0 זה כבר הרבה יותר קשה. משחק ראשון של אסברגה ברמת השרון. שרוב ייקח את כדור הקרן הזה. רמת השרון שולחת עכשיו לא פחות משבעה שחקנים לרחבה של מכבי תל אביב. פואן פבלו עודף, כדור הזה היה בחוץ. קרלוס גרסיה מתכבד בשער ראשון מאז שהתקרב למכבי תל אביב. כן, ואין יותר כיף. סך הכל, אתה יודע, גם היום ראינו בכל המצבים הנייחים, ראינו כשמכבי מרימה קרנות, גרסיה הוא זה שרץ לפינה הקרובה, והוא זה שבדרך כלל מקבל את הכדור. בפעמים הראשונות זה רק היה מעבר, פעם הוא נהנה מלהפקיע שער. כדור אצל אלברמן. בן חיים מקבל את זה מולו קצב. בן חיים למרכז.
פרל מרחיק, רדי לא מתלבש לו. שקה של סן, ושוב מכבי תל אביב עם גרסיה. בן חיים התחיל מצוין את החצי השני, באחד על אחד, באגף, כשהוא מוצא את עצמו עם המהירות שלו, יכול לעשות המון. עכשיו ייני, מול סן, ייני משתחרר יפה. רדי, ביטוי, היה גדול, לבעוט מן האוויר. זהבי לא מצליח לבצע את המספרת הזו. הוא לא יפרוש עד שהוא לא יחכה את הגול של ברק יצחקי. או את הגול שלו. הגול נגד ליון. כן. להראות שהוא יכול לחזור על הגולים האלה. לא, הוא מעמיד את עצמו, יוצא מן הכלל, גם יש לו את הזמן. והכי חשוב אני יכול להגיד לך בתור חלוץ, הוא גם מאמין שהוא יכול לעשות את זה. עכשיו הכדור אצל איתן טיבי. ריצה מגיע, ברל איתו. אמנו אברמוביץ', תושב רמת השרון כאן ביציע. כדור אצל ייני. נעצר על ידי טקה. הכדור הזה יהיה של רמת השרון. ואתם בבית מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת, לבחור את המצטיין, ואחד מכם יזכה בנופש בארץ. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. שם במפגש הזה של יואב זיו עם קצב. קצב כבר על הרגליים. אצל קרלוס גרסיה, עבר זיו. יורוקאפ, כדורסל, פועל ירושלים בקייב ביום רביעי, הוא ישיר ב5-7 בספורט 2. המחזור הבא, מכבי תל אביב, עוד משחק חוץ מול בני סכנין, אבל היא לא צריכה להרחיק עד סכנין. משחק רדיוס של סכנין אמור להתקיים בנתניה. כדור אצל טל בן חיים. עכשיו הכדור אצל זיו. אייכרט. טקה מצליח להשיג את הכדור הזה. והכדור הזה של רמת השרון. גוליס מקבל את ההנחיות, אמור להיות המחליף השני במכבי תל אביב. טיבי עם הכדור הארוך. סטרול מגיע לכדור הזה לפני פריצה, והשקה היא נגד פריצה.
לצאת למשחק חוץ מול הפועל תל אביב. מיכה לאחור לייני, טעות של ייני, רייכרד עשה משאיר את זה לסייב, זיו עם ההרחקה, אז ברגה עם הניסיון הזה והכדור שלו רחוק מכוון פאקר. רענן, עוד מעט החילוף השני של סוזה. כן, גאל מרגוליס מקבל עכשיו את ההוראות האחרונות לפני שהוא נכנס. מי שאמור לפנות את מקומו הוא טל בן חיים. גאל מרגוליס היה אחד מהצעירים שהוזכרו כאולי מועמדים לעזוב את מכבי תל אביב בחלון העברות של ינואר. בסופו של דבר דיברו איתו בצוות המקצועי, אמרו לו שמאוד סומכים עליו, מאוד בונים עליו גם לשנים הקרובות. וכרגע הוא נשאר בקבוצה, מיד ייכנס לספר. הדבר של ייני על טקה. ועכשיו החילוף במכבי תל אביב, טל בן חיים הוא שיוצא. גאל מרגוליס נכנס במקומו, ונראה לי שבן חיים מאוד לא מרוצה מהחילוף הזה, עודד. תראה, יש לו סיבה טובה, רואים את זה לפנים. הוא התחיל את המחצית השנייה, הוא התחיל אותה מצוין. ממש אחד השחקנים הבולטים של מכבי בדקות האלה, ושאתה נמצא בתקופה טובה, אתה מתחיל לחזור לעצמך, ואתה יוצא, ההרגשה היא לא כל כך טובה. מכבי תל אביב מנסה לעודד את בן חיים, לא אוהב את החילוף הזה, והנה סוזה מסביר לו מדוע הוא מוציא אותו. מרגוליס במקומו להופעה שישית העונה בליגה במדעי מכבי תל אביב. בן חיים הוחלף גם במחזור הקודם במשחק הניצחון על אשדוד. מה זה לא היה מאושר? תשמע, זה טבעי, אבל אתה עוד פחות מאושר כשאתה חוזר לעצמך ואתה עושה פעולות טובות שמכניסות אותך למשחק. אנחנו רואים את דור מיכה עובר לצד שמאל על חשבון בן חיים, ומרגוליס הוא שחק על קו ימין. סן מתרומם על מרגוליס. ייני ייני יוצא קדימה ודור מיכה מצליח להדביק את הכדור. יציאה טובה של ייני, אבל הטאץ', הרגש בכדור טוב, אם הוא מעמיד את הכדור בטיימינג נכון לדור מיכה, הולך אותו מול איתמר ניצן. זה אבי שם בסטרול, כדוריה של רמת השרון. הוא יועד למוסה, אבל זיו זוכה בו. עכשיו דור מיכה. זנדברג ייכנס, יהיה המחליף השלישי ברמת השרון. כדור הזה של רמת השרון. זה יהיה מעניין לראות עכשיו חיים שבו אם הוא לוקח איזה אימור ושולח את זנדבר להרכב על חשבון, אני אומר ככה, אולי לירן קצב ירד, קובי מוסה ילך לשחק מגן ימני, כי במילא אנחנו כבר רואים את בן רייכרד לא משחק קשר אחורי, כבר משחק חלוץ ליד קן צייף, אולי במטרה לנסות לחזור למשחק. הוא רוצה לטאקה קן צייף. עכשיו סן מוסה לא מצליח להכניס את הכדור,
זיו שולח את זה עד פריצה. ברגה הוציא את זה יפה מזהבי, עושה שם את טאקה מול ייני. קרן לרמת השרון. ישר עובים כדור הקרן הזה. עכשיו מיכה סן שטה עקיפה, אבל מרגוליס מתערב. הדור של רמת השרון, ועכשיו יבוצע החילוף השלישי אצל המארחים. טאקה יוצא, סנברג נכנס למשחקו ה-13 העונה בליגה, רק פעם אחת הוא פתח בהרכב. כן, תשמע, בגילו כנראה שהוא לא בנוי לשחק את ה-90 גרוע. מה שנראה לפי דעתי עכשיו, שסייף יעבור לשחק אולי הקאפ שמאל, ואז בן רייכרד יצטרף להיות חלוץ מרכזי, כי אני לא רואה כרגע מי שיכול לעשות את זה, אלא אם כן, סייף הוא זה שישאר בחוד כשחקן בודד, והצטרפו אליו רייכרד מצד שמאל, זנדברג אולי, וגם קובי מוסה יעזור לו. אמרת בגילו, עוד מעט הוא בן 34, אתה בן 34, איפה היית ומה עשית? אני בתקופה שלי בגיל 32 כבר לא שיחקו, אני בגיל 31 פרשתי. פרשת? כן. פנקת. רציתי שיזכרו אותי טוב. ולא חוכמה למשוך סתם. אתה לא רומז משהו בנוגע לזנדברג. הנה, זה אבי. ברל איתו. עכשיו זיו, ניצן מעל פריצה. תשמע, אם ננתח את מה שזיו עשה, אז המחשבה היא גדולה, כדור גדול, אבל למה לחמם את איתמר ניצן? להרים את הכדור, כדור חד של איתמר לא יש סיכוי להגיע לה, וזה גם יכול להיות שני שחקנים של מכבי עומדים לבד אם נראה את זה בהילוך החוזר. עכשיו הכדור אצל רדי. אלברמן. זיו מגיע מן האגף, נתקל במוסה. מיכה. זהבי. עכשיו זנדברג עם הכדור לעבר מוסה. תסתכל עכשיו, כשזיו מקבל את הכדור, תראה, שני שחקנים של מכבי עומדים לבד, בכדור חד, הם שני מקבלים את הכדור. הכדור, ברגע שהוא עולה גבוה, ה-2-3 שניות האלה, כמה קל לאיתמר ניצן להגיע לכדור, להגרף אותו ולא לתת להם בכלל סיכוי להגיע לכדור כזה. כדור אצל אלברמן. רדי. רייכרד. ריצה מוריד את הכדור לעבר אלברמן שקה נגד זנדברג. פבלו
עדיף להביא את הכדור הזה לעבר גרסיה, מקבל אותו בחזרה. קשר המשחק הזה של שחקני מכבי תל אביב, לא ברור לי. הם מנסים למשוך את שחקני רמת השרון החוצה. מנסים, כשהם יצאו ואז בהתקפה מתפרצת, אולי יעשו את השער השלישי. טיבי. רואה שם את מיכה פנוי לגמרי. פריצה וזהבי וגם ארגוליס כבר בתוך הרחבה. הנה מצטרף ייני. עכשיו מרגוליס, החוקה של ברק. רדי מסברגה, דור קרן למכבי תל אביב. גרסיה, ביני וגם פריצה ומרגוליס בתוך הרחבה. הראל מוציא את הכדור. ויסטרול עכשיו זיו שולח את זה קדימה, זנדברג קצב שרון מתקשים להפעיל לחץ על שחקני הקו האחורי של מכבי תל אביב, והנה הכדור הארוך הזה של טיבי, ברל מעל פריצה, עכשיו סטרול. דבר של מרגוליס. ואם אמרת ששחקני רמת השרון לא יכולים להפעיל לחץ, לחץ שחקן אחד לא יכול להפעיל. אם זנדברג עומד למעלה וסייף עומד למעלה, אם הם רוצים להפעיל לחץ הם צריכים לשלוח עוד 3-4 שחקנים. לחץ מפעילים 4-5 שחקנים במכה. סעני בכדור הזה. דור מיכה. דור אצל זיו. מחזיר אותו למיכה. שרוב עם העבירה הזו על מיכה. מה שמעניין הוא שמכבי תל אביב משחקת בדרך כלל, ראינו את זה בחצי הראשון מצד ימין שמיכה היה, ועכשיו אנחנו רואים את זה מצד שמאל שמיכה היה, נמצא. כשמיכה רץ ועושה תנועה ומקבל את הכדור, הוא חלק משמעותי בהתקפה של מכבי תל אביב, הוא מאוד מאוד מעורב. מיכה לדעתי השחקן הבולט במכבי תל אביב הערב. זהבי עם הכדור החופשי הזה, אלברמן עם הניסיון, ועכשיו התור של מיכה, וזהו האחד. אסברגה מחזיר לרחה, משתמש ביד. הבאה,
דרבי בחיפה, השידור הישיר, החל משבע ורבע בספורט אחת. ולא אצל טיפי. משאיר את זה לרדי, והכדור של רדי לעבר ייני, אבל סן מקדים אותו. אייכרט עוצר את רדי. אצל מרגוליס, מחזיר את זה לרדי, מיכה מסמן, חופשי, והנה זה אבי, אבל הוא בנבדל. כן, אבי נמצא בנבדל, אבל כדור גדול של רדי, כמה הוא חשוב שהוא בא מאחור, יש לו את היכולת הזאת, את הטכניקה הזאת להעמיד שחקן מול השאר. זה יכול פעם אחת להתבטא בביתה מרחוק להפקיע שם ופעם אחת גם להעמיד. אבל שבחצי השני הוא עושה את זה פחות. אנחנו בדקה 78 כאן, 2-0 למכבי תל אביב. כדור הזה אצל אלברמן. משאיר את זה לטיבי. הטבק היום המנהל במכבי תל אביב, בעבר אימן כאן ברמת השרון. גל בראל עם הכדור הלא מדויק הזה. קרלוס גרסיה לפני קני סייף. אבי פנוי לגמרי, אף אחד לא לוקח אותו. שם מוסה, עוד מעט איינבינדר יהיה המחליף השלישי במכבי תל אביב. כדור אצל סרול, זה מגיע לזנדברג, עכשיו אסברגה. שרוב, זנדברג. אלברמן יכול להוציא עכשיו את ההתקפה של מכבי תל אביב, שולח את הכדור הזה לעבר מיכה. ומיכה מקשיט, והכדור ברשת! איזה ביצוע ענק של דור מיכה! בדקה השמונה, מכבי תל אביב עם השלישי מול רמת השרון. מיכה שסידר את השער הראשון הערב לרדי, הוא שכובש כאן את השלישי בביצוע פנטסטי. שער ליגה שני של דור מיכה. מכבי תל אביב עם השלישי, תראו את הכדור הזה של אלברמן ותראו את הביצוע המושלם של מיכה. זה שער של שני שחקנים חכמים, שאחד שרואה את הראשון יוצא בסטארט קדימה לכדור, השני שמקבל את הכדור ומוסר לו אותו. תראה איזה תזמון, איזה טיימינג למקום הקדימה, לא אחורה, לקבל את התנועה עם הפנים לשער. בדור מיכה, שחקן הבולט של המשחק היום, הוא רואה את איתמר ניצן, כדור רך מעליו, לא מאפשר לו שום סיכוי להגיע לשער. שער שאני אוהב לראות את השערים האלה, אני אומר, איזה כיף זה לראות את השער הזה נכנס. זה לא חזק, זה חכם, זה מדויק. זה מושלם. 3-0, מכבי תל אביב, דור מיכה.
הכובש של השלישי בדקה ה-80, ועכשיו זהו זהבי! וניצן מצליח להדוף. סן מוציא את הכדור הזה, בינתיים חילוף במכבי תל אביב, איימינדר במגרש במקומו של רדי מבקיע השער הראשון. אין איזה כיף זה להיכנס לדקות של המומנטום הטוב של מכבי תל אביב. הנה הרחקה של ברל, הכדור שלו בחוץ. עד הערב מכבי תל אביב ניצחה 5 פעמים את רמת השרון, 4 פעמים בהפרש של שער אחד, פעם אחת בהפרש של 2 שערים, ואולי הערב מכבי תל אביב בדרך לניצחון הגבוה ביותר שלה על רמת השרון, אשר הצהובים ביתרון של 3-0. טיבי ואלברמן שיגר את הכדור המצוין לעבר מיכה. ייני רייכר, הוא לא רגוע יומני, אבל בסדר מצידו, הוא שחקן אינטליגנט, הרי שהוא לוחץ את היד אחרי זה, הוא מבין שהוא לא היה בסדר. אבי סטרול מעלה את הכדור, אבל אין שם אף שחקן של רמת השרון. כדור אצל מיכה, ואחור לקרלוס גרסיה. טיבי אחרי השלישייה הזו, רמת השרון הקבוצה שספגה הכי הרבה שערים בליגה, 35. זנדברג עכשיו סייף, נסה להשתחרר לביתה, ניסיון יפה, חואן פבלו מצליח להדוף לקרן. כן, ניסיון יפה של סייף, הוא רואה את חואן פבלו בחוץ לשער, מסובב לו את הכדור, אולי זה הפעם הראשונה שרמת השרון בתה לכיוון המסגרת. שער עם כדור הקרן, של ייני, הוא מגיע ראשון לכדור הזה, מיכה מה קורה בצמרת? נכון לעכשיו, אחרי הניצחון של באר שבע, מוקדם יותר היום בקריית שמונה, כאשר מכבי תל אביב כאן ביתרון 3-0 על רמת השרון, נשמר פער 3 הנקודות של מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע. הטעות של סטרול, אבל סן מקדים את מרגוליס, אבל נכנע לאלברמן. זהבי, עכשיו איימינדר. תראה, מכבי לא עצרו את המשחק, אני חושב שגיא ברגע צריך לעשות על פגיעה בראש, בכלל אין ספק שצריך לעצור את המשחק. אלברמן קיבל מכה חזקה בראש. אי אפשר להגיד שזה מתכוון, אבל זה חלק מהמשחק. אלברמן התאושש,
וימשיך. ובינתיים אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ספורט אחת ולבחור את המצטיין במשחק הזה, ואחד מכם יזכה בנופש כאן בארץ. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. עיתון סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. אלברמן מתאושש מהפגיעה עקב המפגש עם מנחם סן. בפניו של אלברמן, סן גם התנצל. בינתיים נמשך הטיפול באלברמן מחוץ לקווים. קרלוס גרסיה, עכשיו הכדור אצל מוסה. זנדברג, כדור שלו לא טוב, אצל חואן פבלו. שוב קבעו כאן כמה נורות. אלברמן חוזר עכשיו. כדור אצלו מרגוליס, והנה לאלברמן, מיכה ביקש, מיכה קיבל את הכדור, מה יעשה איתו? משאיר אותו לזיו, וזיו מעלה את זה, יש קרן. שתי דקות לתוספת הזמן כאן. מיכה, הפעם הכדור שלו בחוץ. קרלוס גרסיה, רייכרד נעצר, וטיבי עם כדור ארוך שאולי מיכה יגיע אליו, ומיכה מגיע אליו מול קצב, אבל הוא מדייק במסירה כאשר הכדור יועד לזהבי. אלברמן עכשיו, מרגוליס פריצה תנועה טובה של פריצה, החלפת מקום מהמרכז לקו וחזרה עם רגל שמאל. כל כך רוצה הבחור הזה להפקיע אחרי ההחמצה שלו בחצי הראשון, אבל היום הוא מסיים משחק לא כל כך טוב מבחינתו. מרגוליס, תוספת של שתי דקות כאן. תל אביב רושמת הערב את ניצחונה 15, מעלה את מאזן הנקודות שלה ל-47, כאשר באר שבע במקום השני עם 44 נקודות. מאזן שערי הזכות של מכבי תל אביב צומח ל-43
השלישייה הזו כאן הערב. רמת השרון יכולה להתנחם בעובדה שגם בתום המחזור ה-19 נשארת מעל הקו האדום, וזאת עקב ההפסד של מכבי פתח תקווה בקריית אליעזר למכבי חיפה. איתן טיבי, עכשיו רייכרד, מרגוליס מנסה להכניס את הכדור הזה לפריצה, זיו מוריד את הכדור הזה לדור מיכה, השניות האחרונות של המשחק. זהבי, הכדור שלו אצל רייכרד, עכשיו זנדר מקבל את זה, אסברגה, מוסה למרכז, והוא סייף, מנסה להשתחרר לביתה, אבל זה לא פשוט מול טיבי. הנה שריקת הסיום, מכבי תל אביב מנצחת את רמת השרון 3-0. אבי היה עם הראשון בדקה ה-25, קרלוס גרסיה עם השני בדקה ה-53, ודור מיכה עם השלישי בדקה ה-8.